בוקר טוב ג'מה, רוצה לספר לכם ששתי שוטרים קורדים, נחום ונחומיקו, הולכים ככה באיזה עיר תיירותית, ירושלים. פתאום בא להם תייר, פונה אליהם באנגלית, שואל שאלה, נחום מסתכל על נחומיקו, נחומיקו מסתכל על נחום, לא מבינים. התייר פונה אליהם בצרפתית, שואל אותם שאלה בצרפתית, נחום מסתכל על נחומיקו, נחומיקו מסתכל על נחום, לא. פונה אליהם בגרמנית, נחום מסתכל על נחומיקו, נחומיקו מסתכל על נחום, גורנישט, כלום, לא מבינים. תעצבן עליהם התייר, עושה להם ככה עם היד והולך. אז נחום אומר לנחומיקו, אתה יודע, כדאי לנו מאוד ללכת וללמוד עוד כמה שפות, זה יועיל לנו. נחומיקו אומר לנחום, איך יועיל לנו? תראה את התייר הזה, שלוש שפות מדבר ולא יצא לו. מסכנים הקורדים, לא נורא, אבל אני אוהב אותם. מת על הקורדים, אין עליהם. הם החלקי חילוף של העיראקים. שיהיו בריאים, אינשאללה. יאללה, רק בשמחות, אינשאללה. ביי.